איזה מקסימים. בילדות הפרחים. ברשותכם אני רוצה להזמין את נמרוד מלווה בהוריו, בבקשה. Just open the day, drink sangria in the park, and then later, when it gets dark, we go home. Just a perfect day, feed animals in the zoo. אורחים יקרים, ברשותכם אני רוצה להזמין אל החופה את הכלה מלווה בהוריה. נמרוד, אתה רוצה לפסוע אל הכלה? אתה מוזמן? Weekenders on our own, it's such fun. Just a perfect day, you made me forget myself. I thought I was someone else, someone good. ערב טוב לכולם. בשעה טובה ובשמחה רבה אנחנו מתכנסים הערב לחגוג את טקס החופה של מעיין ונמרוד. רגע לפני שנתחיל בטקס אני רוצה להזמין את קרמית שתכניס אותנו לאווירת החופה לדקה של התכווננות ותשומת לב. אני מזמינה את כולם להצטרף אליי. מי שרוצה יכול לעצום עיניים ולשים יד על הלב. נתחיל בשלוש נשימות. שאיפה פנימה והחוצה, עוד אחת ככה בשביל הכיף. נרגיש איך האהבה ממלאת אותנו, יוצאת מליבנו כמו קרן של אור ועוטפת את הזוג הצעיר באהבה רבה. זאת ההזדמנות שלנו לשלוח להם שפע של ברכות ואיחולים למסע המשותף שאליו הם יוצאים היום.
ועכשיו נפקח עיניים, ניקח נשימה עמוקה, ונשלח למעיין ונמרוד המון חיוכים. טוב, אז ערב טוב שוב לכולם. ערב טוב למעיין ונמרוד. אני רוצה להציע מועמד לדיילי פלייליסט היומי, אולי תסכים להכניס אותו. אני מתנצל מראש, אני הולך לשיר קצת, אז סליחה מכולם. זה הולך ככה בערך. נערה מתל אביב פוגשת בבחור מכפר סבא. לא נורא. פגישה אחת, פגישה שנייה, ומשהו חדש מתחיל. פתאום דקה שהם לבדם מרגישה מבוזבזת, ואנחנו מתחילים להמר על חתונה באפריל. הם מצלמים את היופי בחיים ומעמיסים לנו את פייסבוק, ובונים ביחד עולם חדש ומשותף עם תקליטים מוזרים ועוגות של שוקולד בננה, אומנות ועיצוב וצילום ואנה ואולף. הם בונים את עצמם בעצמם, לפניהם כל הטוב בעולם, הקלפים הטובים בידם כל הלילה. ועכשיו הם מתחתנים ואנחנו כל שמחים, האושר הוא האושר, תעזרו לי, האושר הוא הרגע המושלם. אז מעיין ונמרוד, אני מאחל לכם אין ספור רגעים של אושר בחיים שלכם, רבים לפחות כמו אלה שאתם גורמים לאלה שסובבים אתכם. מעיין, אני מכיר אותך מאז שהיית נערונת קטנטונת, וראיתי אותך הופכת לאדם השלם והנפלא שאת היום, ותמיד ייחלתי בליבי שתפגשי בן זוג אוהב ומיוחד שראוי לך, ולמרבה המזל זה אכן קרה. את מצאת את נמרוד הנפלא, ונמרוד מצא אותך. בשם כל הקהל הרב והנפלא שכאן, אני בטוח שהאהבה האדירה שמקיפה אתכם עכשיו תמשיך ותלווה אתכם ותשמור אתכם בכל החיים המשותפים שלכם. ועכשיו לעבודה. ברוך אתה אדוני אלינו בורא פרי הגפן. נמרוד, תעביר אחרי זה את הכוס לנילי. לנילי. אוקיי, עכשיו כמיתר המסורת אנחנו נצייד את בני הזוג שלנו בשפע של ברכות שילוו אותם לאורך כל חיי הנישואים שלהם. וראשונה הייתי רוצה להזמין לברכה הראשונה את סבתא שולה. נישא ברכה לכלה ולחתן הניצבים כאן היום, שהשותפות ביניהם תאריך ימים והתקיימו בה אהבה, סבלנות, יציבות ועשייה ברוכה. לברכה השנייה את האחות כרמית. מעיין אחותי היקרה ונמרוד בחיר ליבה, היום אתם נעמדים תחת חופה ואני פה לצדכם מתרגשת עד מאוד. לצידך בן זוגך שהוא בחור ממש נפלא, ומעל שניכם מתנוססת תפילה. אני מאחלת לכם שתמיד תהיו שם אחת בשביל השנייה, ושדרככם המשותפת תהיה קלה ונעימה, שתראו בכל מכשול הלצה ותתמקדו במה שהכי חשוב, באהבה. ומברכת אתכם מכל ליבי שתלכו בעקבות החלומות שלכם ותחיו את החיים שדמיינתם לעצמכם.
המון מזל טוב גיסי החדש והיקר, המון מזל טוב אחותי הנפלאה. לברכה השלישית יפתח אח של נמרוד. נמרוד מעיין, חשבתי הרבה על משהו קצר ונכון להגיד. אהבה אמיתית משנה אותך. אדם שונה. ונמרוד, אותך אני מכיר טוב, אתה אדם שונה. מעיין, אותך אני מכיר פחות טוב, אבל אני מאמין שגם את אדם שונה. זה לטובה, אל תדאגו, זה באמת לטובה. ותמשיכו להשתנות, ואני מאמין שבסופו של דבר רק לטובה. אז מזל טוב ומזל טוב, ונמשיך להתראות. לברכה הרביעית שלנו, את החברה יערה. טוב, זה מבוסס על השיר שאנחנו שומעים ברקע, אני אשתדל לעמוד על זה. אני לא הולכת לשיר, אני מדקלנת, כן? אוקיי. חוגגת 30, והגשימה כמעט את כל החלומות. סיימה לימודים, עבודה רצינית, מוקפת חברות. אבל נותר רק תחום אחד שבו קיים היסוס. היכן הוא מתחבא? האביר על הסוס. היא יודעת שהיא לא תתפשר על האגדה, לא תוותר. והחברות עם כוונות טובות, אבל הן חופרות. שחררי, שחררי, הוא מציל לך כבר חתן. זוהי רק אגדה, אין אביר על סוס לבן. חלום ילדות, לא המציאות. אך ברור לה שאם תרצה מספיק חזק, בסוף זה יקרה. עוד כמה שנים עברו, והיא חולמת על האחד. ממתינה בסבלנות, בטוחה שיגיע מיד. היא יודעת שהיא לא מתפשר. על האגדה לא תוותר. אבל מה יהיה עם החברות? כן, אין שוב חופרות. שחררי, שחררי, הוא מציל לך כבר חתן. תעזבי, שחררי, רוצות לראות אותך בלבן. שלום ידוף, לא המציאות. אולי בכל זאת? ואז ביום אחד פגשה בחור מסקרן, מספרת לכולם יש תחושה שהוא מעניין. ורגע אחד של מבט ואגב הספיק ללא היסוס. היא יודעת שכן, זה הוא, הוא האביר על הסוס. תחגגי, תחגגי, כי מצאת לך כבר חתן. לא, זו לא אגדה, יש אביר על סוס לבן. חלום ילדות,
הפך למציאות. היא תמיד ידעה ש... אם תרצה מספיק חזק, זה בסוף יקרה. מעיין, את צדקת. יש אביר הסוס לבן, ואנחנו מאושרות שמצאת אותו. אנחנו אוהבות אותך המון. לברכה החמישית, את החבר רועי. טוב, אני אספר לכם סוד. נתבקשתי לכתוב כמה שורות, וכמיטב מסורת דור וואי, הכל יבוא מהפלאפון. אומרים שאינטימיות היא היכולת להתנהג מוזר עם מישהו ולגלות שמבחינתו זה בסדר. אני מאחל שכל אחד מכם יביא את עולמו, העולם הייחודי שלו, לתוך הזוגיות הזו, עם כל התשוקות וכל החששות, ומה שהוא יגלה זה חבר אמיתי. רק מזל טוב. לברכה השישית, את החברה מעיין. רות. ורות. אחת התכונות הדומיננטיות אצל מעיין היא לדעת לשמור על קשר. היא מכניסה עמוק ללב אנשים שמסלול חייהם נפגש עם שלה. ככה היא אספה אותנו אחת אחת ויחדה אותנו סביבה. כשהיא ונמרוד נפגשו, מהר מאוד הוא השתלב בתוך הפסיפס הזה של החברויות. ויחד עם יכולת הנתינה והרצון לעזור אשר דומים מאוד אצל שניהם, הפסיפס הזה רק מתחזק. אנחנו מאחלות לכם שנים רבות של חברות כנה עם נתינה הדדית שרק שניהם מופלאים. כמוכם יכולים ליצור ושתמשיכו ביחד לאסוף חברים ולהכיר לנו אותם גם. אוהבות מועדון חדות הקרן. ונסיים בברכה השביעית המסורתית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר ברא ששון ושמחה, חתן וכלה, גילה רינה עדיצה וחדווה, אהבה ואחווה ושלום ורעות. מהרה אדוני אלוהינו ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצלות חתנים מחופתם ונערים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני אלוהינו משמח חתן עם הכלה. וכעת הכלה מעיין רוצה לומר כמה דברים לבן זוגה נמרוד. נמרוד יקירי, אהובי, אהבת חיי וחברי הטוב, אני אוהבת אותך ושמחה להיות איתך ביום זה ביחד לציון אהבתנו וחיינו משותפים יחד עם כל מי שאוהב אותנו סביב. נמרוד, מהרגע הראשון שפגשתי אותך משהו מיוחד קרה. חיכית לי בסבלנות, דבר שלמדת לעשות עד היום. אני זוכרת שראיתי את גבך לאור הירח ובתך מסתכל אל הים. ככל שהתקרבתי גברו פעימות לידי, ואז כשהסתובבת והתחלת ללכת לקראתי, משהו החל להשתנות, וכשראיתי אותך באופן ברור קרוב אליי הלך חיוך גדול על שפתיי וידיעה ברורה הגיעה לפי, משהו טוב יש כאן. מאותו הרגע הזה, זה רק הלך להתגבר. נראה לי שאתה בוחר. אני אוהבת אותך נמרוד. אני אוהבת לראות אותך נהנה מהחיים. סקרן, חוקר, אוהב מוזיקה, אוסף תקליטים. אני אוהבת איך שאתה רך, רגיש ומלא סבלנות. אני אוהבת איך שאתה מחובר לצ'רלי, לכל תנועה בזנב, באוזניים או באף. אתה יודע להגיד בדיוק מה הוא רוצה ומרגיש. אני אוהבת איך שאתה אוהב טבע, בעלי חיים וצמחים. שתעלה על ההר הכי גבוה כדי לראות פרח יחיד. שתעבור שדה קוצים כדי לראות פרח נדיר. שתחפש בעיניך החדות את הפרח הכי קטן ותעריך את יופיו המרעים.
אני אוהבת אותך, איך שאתה דוד מקסים ללילי, קרני, ועכשיו גם לאור, וכשכל הילדים יודעים שעליך אפשר לקפוץ, לטפס, לשחק, ומה לא. אני אוהבת אותנו, את הצחוק והאהבה שלנו, את הביחד שלנו, את החברות, השותפות והדדיות. אני אוהבת אותך בכל רגע ורגע, ברגעים הטובים וגם המתסכלים. אני אוהבת אותך כמו שאתה, עם היתרונות, החסרונות ומה שביניהם. אני אוהבת איך שאתה, איך שאנחנו, סליחה, לומדים לריב, גם זה חשוב. איך שאנחנו לומדים להשלים, להקשיב ולהביא את הגרעין והמהות שלנו אחד מול השני. ואם זה לא היה ברור עד עכשיו, אני אוהבת אותך ומחכה בהתרגשות רבה להמשך חיינו משותפים עם אהבה גדולה. טוב, אצלי זה באמת יותר קצר. אצלי זה באמת יותר קצר. מעיין שלי, יש מקרים בהם ברגעים הראשונים יודעים שזה זה, ותמיד ידענו לעשות תוכניות לעתיד. אחרי שבוע עשינו כבר תוכניות לנסוע לפסטיבל בדרום. אחרי שבועיים כבר קבעתי לבוא לטיול סוף שבוע עם הבנות. אחרי חודשיים אירלנד כבר הייתה על הפרק, ועשינו תוכניות, ועצירות, ואחרי חצי שנה, אפילו לפני, כבר היה לנו פה התוכניות לחתונה ומה בדיוק עומד להיות. עכשיו אנחנו מסיימים תוכנית שלקחה בסך כל שנה 6 חודשים ויום. ולפעמים אנחנו סוטים מלוחות זמנים, לפעמים אנחנו שוכחים פרטים, לפעמים אנחנו גם מתווכחים, אבל בסופו של דבר אנחנו תמיד ביחד מגשימים את כל החלומות. ועכשיו באמת אנחנו מתחילים פרק חדש ומתחילים תוכניות לחיים חדשים, חיים משותפים לבית שנבנה ביחד, שגם אותו אנחנו מתכננים כבר כמה שנים, לילדים ואיך נחנך אותם ולאיזה מערכת חינוך שולחים ולעוד הרבה מאוד חלומות. ואני רק רוצה לאחל לנו שלעולם לא נפסיק לחלום ולא נפסיק לעשות תוכניות. הרי את מקודשת לי וטבעת זו ממה וזה ממה הרי את מקודש לי וטבעת זו. גם אני רוצה ביבי, זה של מעיין, לא, זה לא... היי, רק נרים עוד כוס לחיים, עכשיו אתה זוכר לשתות חופשי? אפשר גם להתמשך. זה לא נמרוד. אוקיי, הגענו לחלק. עכשיו נמרוד ומהר, אנחנו נמרוד. אתה בטוח שאתה לא חוסם? אתה לא חוסם. אני גם...